עושים סדר עם מרי קונדו ומיכל מצוב, פרק 14, מתחילים! אז אנחנו עדיין בשלב 4, ועכשיו עושים סדר בסלון! כן, וואו, סוף סוף הגענו לזה. האמת שהכי חיכיתי לזה, וזה גם החלל הכי גדול בדירה. וגם יש כאן הרבה דברים שאני לא חושבת שאנחנו צריכים. מרגיש לי שהוא קצת עמוס עם איך שעיצבתי אותו. בא לי להפוך אותו קצת יותר למינימליסטי, אז יאללה מינימליזם! וואי, האמת שלא נשאר לנו כל כך הרבה לסדר כבר, כי תחשבו על זה שאנחנו ממש קרובים לסיום של שלב 4. שמתי ברקע דגים. שיהיה חמודי. אז יאללה, בוא נתחיל. אז אני הולכת להפתיע אתכם. אני הולכת להיפטר מכל הקריות, כן. עכשיו, אני יודעת שכנראה עכשיו אתם צועקים על המסך, מיכל, מה את עושה? אני חושבת א', שזה יותר מדי קריות, וב', כמו שאתם רואים, אני לא בחרתי קריות של אותו דבר, אז זה די נראה לא קשור אחד לשני. אז לא יודעת, אני כבר לא מתחברת לאיך שזה נראה. וג', וזאת הסיבה שאני הכי רוצה להעיף את הקריות, זה שכל יום, ועזבו, כמה פעמים ביום, אני צריכה לסדר את הקריות, כי אנחנו כל הזמן מבלגנים אותה. הקריות תופסות מקום בגב, ואז אנחנו פשוט מזיזים את הקרית. אגב, זה בין הסיבות למה אני אוהבת מינימליזם, כי ככל שנפטרים מיותר דברים, אז ככה יש פחות בלגן, וככה יותר קל לסדר. אז זה יחסוך לנו קצת עבודה של סדר. עכשיו, אל תדאגו, אני לא זורקת את הדברים שאני הולכת להיפטר מהם. כמו תמיד, או שאני מביאה את זה לחברים, משפחה, או שיש מצב שאני אשתמש בקריות. האלה כדי לעצב את החדר שיש לי בבית של ההורים שלי, כי הוא נראה די חסר עיצוב. אבל קודם אני אבדוק מי רוצה את הקריות. מצד אחד אני לא אוהבת את זה שזה נראה פתאום ריקני, אבל מצד שני אני אומרת, יא, איזה כיף. מלא מקום. אנחנו לא צריכים לסדר את זה יותר. זה עכשיו ממש מזכיר לי איך זה היה נראה בהתחלה, אם ראיתם את הוולוגים של המעבר דירה. אז ככה הספה הייתה נראית להרבה זמן. חסרת חיים. עכשיו אני צריכה את העזרה שלכם. תגידו לי אם כדאי לי להוסיף לכאן 3 קריות, לא יותר מזה. נכון, כמו שאתם רואים, יש כאן 3 קריות גדולות. אז חשבתי אולי כדאי להוסיף 3 קטנות, שכמובן הן יראו אותו דבר, ככה שזה יתאים. או שכדאי לי להשאיר את זה ככה, ריק, בלי כלום. מה דעתכם, להוסיף או לא להוסיף? כי מצד אחד אני אומרת, ייי, מינימליזם, אבל מצד שני אני אומרת, אבל עכשיו זה קצת מת. אז יש לנו על הספה תמיד צמיחות, כי בחורף נורא קר. תכלס, בגלל שעכשיו ממש חם, אז אין סיבה שהצמיחות יהיו על הספה, כי אנחנו לא משתמשים בהן. בשביל זה יש משהו סופר מועיל לספה הזאת. טן, טדה, אופה. הנה, אפשר לאחסן כאן דברים, אז אני אכניס לכאן את השמיכות ולסגור מהמם. אוקיי, אז עכשיו נעבור לשולחנות. הנר הזה נגמר כמו שאתם רואים, אז ביוש, יש את הנר הזה שהוא נגמר, גם להתראות. למרות שהאריזה מאוד איכותית ויפה, אני יכולה לאחסן כאן כל מיני דברים. אבל אני לא צריכה. יש כאן גם את הנר הזה, שאני לא יודעת למה אני משאירה כאן נרות שסיימתי. גם זה סופר יפה, אפשר למחזר את זה, כאילו להשתמש בזה לאחסון. המפיץ ריח הזה כבר מלא זמן ככה. נראה לי שזהו, זה כל הזמן תקוע בכמות הזאת. הוא גם לא כל כך מפיץ יותר. אז ביוש גם לזה, זה למטבח. ויש לנו את הצלחת השנייה, שיש לנו כאן, כמו שאתם רואים, גם נר שהוא נגמר. פעם היה כאן קקטוס קטן, ואוי, לכלכתי. כמו שאתם רואים, הוא כבר לא כאן. הוא התייבש ממש. וסתם יש כאן אדמה בפנים, אין לי מה לעשות עם זה. זה גם, זה ליופי, זה כותנה, ובפנים יש נר. אני כבר לא אוהבת את איך שזה נראה. אז זה ביוש. והאמת שזה מהמם, אבל זה גם ממש מלכלך. השארתי את המגשים האלה ריקים. אני אשים אותם אחד על השני. אל תדאגו, אני לא אשאיר את זה ככה. בכל מקרה, אלו כל הדברים שאני הולכת להיפטר מהם. אם אתם זוכרים את השולחן הזה, שהוא היה פעם, כאילו,
כשרק עברנו לכאן, אז שמנו אותו כאן, זה היה שולחן הסלון שלנו, ומשום שהוא היה גדול מדי, אז העדפנו שולחן קטן יותר, אז כרגע השולחן הגדול הזה סתם יושב כאן, אין לו שימוש, אנחנו לא צריכים אותו. באמת שהוא סתם תופס מקום בבית. אז אני לא אוציא אותו כרגע מהבית, אני אחזיר אותו לאבא שלי, כי אם אתם זוכרים, אז אבא שלי בנה אותו, זה עשוי מעץ, ובאמת שזה שולחן מעולה, ואני בטוחה שאבא שלי ישתמש בו. אולי יעביר לאחיות שלי את השולחן הזה. שלום לניקיטוש! היי לבלוג! חזרת מהלימודים? כן. איך היה? מוש. מוש מוש. אנחנו נפטרים מהשולחן הזה, נכון? למה? לא, השולחן הזה סתם יושב פה. אוקיי, אז סתם יהיה לנו פינה ריקה פשוט. נכון, מה רע? מינימליזם. כן? כן. מה שבא לך, באמת מה שבא לך. לא יודעת, אני חושבת שזה סתם מיותר. אז אני מאוד אוהבת את הפמפסים האלה. הבעיה ששוב, זה מאוד מלכלך, זה כל הזמן מנשיר. כן אהבתי איך שזה מעצב את הסלון, אבל זה מעצבן אותי כמה שצריך לנקות אחרי זה, להתראות לזה. יש את הווזה הזאת שאני ממש אוהבת אותה, היא מהממת. הבעיה שמבפנים היא כבר שבורה, וגם פה אפשר לראות את השבר. נראה לי שאני לא אשאיר אותה בגלל שהיא הולכת להישבר כל רגע. תכלס במלא יש לנו עוד וזה, הווזה הזאת. אני רואה שהיא לא שבורה בכלל, ככה שלפחות יש וזה אחת, ואת הפרחים שהיו בפנים אז אני אעביר לווזה הזאת. יא, זה בול, האמת שזה מהמם, מפיץ ריח שכמו שאתם רואים הוא נגמר לגמרי. אז להתראות. המפיץ ריח הזה נגמר, אז ביוש. וכל מה שנשאר כאן סופר חדש, כמו שאתם רואים לא השתמשתי בזה. אני אעביר אותם לכאן, ככה שיהיה לזה טיפה חיים לשולחן. אני אוסיף גם את זה כאן. מהמם. יאו מי גד, הוא דומה לנמו, נכון? אני אעשה כאן סדר קליל בשולחן. על השולחן אני אשים את הפרחים והרדיו. לא יודעת אם שמתם לב, אבל השולחן אוכל, אז העברנו אותו לכאן, תקופה מאוד ארוכה, אם אתם זוכרים, הוא היה כאן. וכאן זה פשוט הרבה יותר נוח. אז עברנו עכשיו לחלק של הטלוויזיה, אז יש כאן את הקלאפר הזה של יוטיוב, שהאמת אני בכלל לא משתמשת בו. הוא כן מגניב, אבל לא יודעת, הוא לא מתאים לכאן. אני פשוט אעביר אותו לחדר עבודה. אגב, אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם וזה עוזר לי. גם כשאתם מגיבים איזשהו משהו, אם הגעתם עד לכאן תגיבו. גירים צבעוניים. אני גם לא השתמשתי בהם, בעיקרון זה כדי לכתוב על זה. תראו כמה אבק יורד מכאן. זה הולך גם לחדר עבודה. יש לנו גם כאן סלסלה עם כל מיני דברים. תכלס, אנחנו לא כל כך משתמשים בסלסלה הזאת. בטח יש בה מלא דברים שאנחנו לא צריכים, אז אני אעשה עכשיו בדיקה. אוקיי, סיימתי. כאן זה כל הדברים שנשמור. מכל זה אני נפטרת. אז כמו שאתם רואים, יש כאן קצת זבל, ודברים שאני יכולה להביא לאנשים. לק סופר חדש שאפילו לא השתמשתי בו. עכשיו אני אסדר את הסלסלה מחדש. עכשיו זה נראה הרבה יותר טוב. אני אחזיר את זה למקום, ובצד הזה יש כל מיני גם נרות שנגמרו, ובפנים יש פרחים כאלה. אם שמים אותם במים אז הם נמסים, זה בעצם סבון ידיים, וניסיתי את זה פעם אחת ולא אהבתי. נראה לי אני אעיף את כל מה שיש כאן. ומה זה פה? אופה, יש כאן מציאות. מפיץ ריח חדש. ולא השתמשתי בו בכלל. אני לא אחכה. כי אם אני אחכה, אז אני לא אשתמש בו אף פעם. אני כבר מכירה את עצמי. ברגע שאני שומרת יותר מדי, אני שוכחת שזה קיים. ריח כזה... ריח טוב. פשוט אני קצת עם אף סתום, אז... יש לי אלרגיה. זה מזכיר את הבושם שלך. קצת כן. אתה האמת שכן. ריח גברי. גברי. תעשה שריר. גברי.
בריא. וואו. אז נראה לי שאני אשים אותו פה על השולחן. מוש מוש. ואת כל אלה אני לא צריכה בתכלס. אז למחזור, למסקנה מכל הוולוג הזה, אני מכורה לנרות. כמו שאתם רואים, אני מסיימת את זה כאילו זה מים. עכשיו אם אתם שמים לב, אז זה לא שווה בצדדים, כי כאן יש משהו, אבל כאן אין כלום, וזה קצת מעצבן אותי. אז יש לי רעיון, אני אקח את הסלסלה, אני אעביר אותה לכאן, כדי שכאן יהיה שווה בדיוק כמו כאן. אז אני אקח את התמונה המהממת הזאת, שצופה של ישיו שביאה לי, ואני אשים אותה פה, ככה שגם כאן וגם כאן יש תמונה שלי ושל ניקיטה. תגידו לי אם אהבתם. עכשיו אני אסדר את כל הבלגן שכאן, כל הנעליים אני אחזיר למקום, לארון נעליים. וסיימתי. וואי, תכלס, אפשר לקחת מפיץ ריח שהוא גמור ולהשתמש בו כאילו וזה ולהכניס לכאן פמפסים קטנים או פרחים, זה יכול להיות מה זה יפה, ואני בטוחה שלא גיליתי את אמריקה ואנשים עושים את זה כבר הרבה זמן. אני לא אוהבת לזרוק דברים לפח, אני מעדיפה או למחזר את זה, כאילו לשים את זה במחזורית, או אשכרה לעשות מזה DIY ולמחזר את זה כאילו שימוש חוזר. וואי, איך אני אוהבת את זה, אני קצת מתבאסת שאני הולכת להביא את זה. מה אתם אומרים, אהבתם? קבלו, גם המפיץ ריח השקוף הזה יכול להיות אחלה וזה. וואי, אני אף על זה ברמות. במקום לקנות וזה, תיקחו מפיץ ריח שסיימתם. כמו שאתם מכירים אותי כבר, אני בן אדם סופר לא החלטי. אז מרוב שאהבתי את זה, החלטתי אפילו שזה מנשיר, להשאיר את זה. אני חושבת שזה מאוד יכול לשדרג את הפינה הזאת. ותכלס, הדברים שבתוך הסלסלה כאן, הם דברים שלדעתי אני צריכה לשים בכלל בחדר עבודה. מה יותר יפה לדעתך? זה? אהה. שכאילו בצד השני גם שקוף? אהה. או זה? כאילו או שזה לא משנה אם זה שקוף או לא. אני מתלבטת. שניהם יפים את האמת. כן. זה פשוט יותר מתאים כי זה קטנצ'יק כזה וגם הצמחים עצמם קטנים יחסית. טוב, אז אני משאירה את זה. פשוט התלבטתי, כי זה שקוף. ובצד השני יש לנו את הכלי השקוף הזה, חשבתי יכול להיות מגניב, אם כאילו בצד הזה וגם בצד הזה יהיה משהו שקוף. אני לא החלטית. אני עדיין מתלבטת עמוק בפנים. אני לא אוהבת שרואים את זה מבפנים. אז נכנעתי, ואני משאירה את הדבר המתוק הזה. וואי, חפרתי כולה על דבר קטנצ'יק, מה יש לי? להתראות. אז הכנסתי לסקית הזאת את כל הדברים שאני הולכת להביא, וגם את כל הקריות כמובן. ועכשיו אני אראה לכם איך הצבתי מחדש את הסלון, ועד כמה שעכשיו זה נראה קצת יותר מינימליסטי. אז טן טדן, קבלו איך זה נראה עכשיו. וואו. זה מרגיש יותר שלב, פחות עמוס לי בראש, וכיף לי. אני עכשיו יודעת שאני לא אצטרך כל הזמן לסדר את הסלון, כי אני לא חושבת שאני אבלגן את זה כל כך מהר כמו שבהתחלה, כשאתם זוכרים כמה דברים היו כאן, אז וואלה, בלגנתי לא מעט. אש על הגולש. אני וניקיטה יוצאים עכשיו לרוץ, וכאן אני אסיים את הוולוג. מקווה שנהנתם, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו. נחייך. ביי יוש.